אני חושב ששלחתי לכולם. לא, הוא צילם אותה, אז יש לי את זה מלפני שנה בערך. למה לא שלחת לי? מה? למה לא שלחת לי? לא ביקשת. אוקיי, אז אני מבקש. אז אני מבקש. תגיד, מותר לקחת משהו? קח מספר, קח מספר. יוסי פה מערב. כן, מי שרוצה נס קפה, יש לך הלאה. מה זה? המלצריות? מה קורה? מה קורה עם ז'קט כזה גדול? בסדר? הוא בא עם ז'קט גדול. כל טוב. למה אתם רוצים להגיע ג'קסון היה הממח שלו, הוא התרב איתו על הניבוטים, אתה זוכר? בניבוטים המבוקרים. אבל הם לא היו, בקורצינים היה לי אחד. בקורצינים, היה איזה אחד דביל, מה זה לא להאמין. זה כמו בניבוט. קפה של מחיו לא חבר. לחבק את החיים. עכשיו? לחבק את החיל הזה להשתנות. תראה, הוא בן אדם, אולי הם עשו משהו בקיבוץ, תראה שניהם קרחים אותו דבר. התחילו אתכם באיזה משהו, מאזינים. אתה יודע איזה עליות יש שם? איפה מתי כוס? גם קרח? לגמרי. מעניינים? מה קורה? הוא בא מתי כוס. עוד עוגיות, אז רצינו חולה. היו כאלה שהלכו, התחילו לחונן. איפה אצל האורן שודי אסטר, שבא באוגוסט, זה היה חובש. וככה היה שוטי, כי שוטי... איפה היו אותה? שוטי לא היה איזה שלושה חודשים, גם בקורס טייס. חייל, היה איזה חודש בקורס טייס. יחי, שוטי לא בא? הוא אמור להגיע, כן. לא, שאנחנו עוד היינו בטוח. לא, שאני הייתי סמל של היחייה. למה היית סמל שלו? הייתי סמל שלו שהוא היה... אתה באמת, היינו עושים את סמלים? אני הייתי סמל איתך של יחיעם. נכון, איפה אבל? עם המונד שהתפוצץ? איפה, ברגע שהוא היה... שמיקי פוצץ המונד בתוך קופסת תחמושת, והילד... זכרת בואי שלי טוב? הוא צם של תחמושת על המונד, איכשהו. אני נכנסתי אינסטינקטיבית לתעלה. אני לא ידעתי מה יהיה, ואני מסתכל מלמעלה, אני רואה את היד של הבחור הזה, של הטירון תלויה. וגדי, גדי הגיעו, איך אומרים, לא אשכח את הזה, חצי ימינה, שלושה גדולים. אני אספר סיפורים. שהגיע הליקופטר. מה זה? הגיע יסור, נחת יסור. אני זוכר שאחד מהקיבוץ שלי הלכה לו דני נשאר אותו הדבר. דני, בכל מקום. אני פודי. אתה יושב אומר מי אתה? מה? לא, אוקיי, אתם לא יודעים. שלום, טלי. פודי. דני פוקס, דיברתי פה בטלפון. אמרתי לו, תבואו, הוא אומר, למה אתם בכלל רוצים להתפגש? הוא שואל אותי. למה זה טוב, הוא אומר לי? לבחון, יש את זה שיבה, אתה אחרי 35 שנה. דווקא בגלל זה. גינדין, תחזור עוד 20 שנה, נראה, עוד לא יש... תחזור עוד 20 שנה. מי אתה רוצה? אני אעזור לך. אני מתחיל.
אנחנו כצוות צריכים לעבור את החבורה הזאת, בסדר? להעביר אותם עד אחרי האיש של הצמחים, בסדר? איזה איש? תתקרבו תכף לכאן, שיהיה לנו קצת מרחק יותר גדול מסתם. תגיד, ניסו את זה פעם או ש... יש לכם אפשרות, לכם ולכם, אם יש מישהו שלא רוצה לעלות על הדבר הזה, אז להתחלף. זה נוסע בהצלחה על ילדים. הופה! אופן, זה ייגמר רע, אני כבר אומר לך. שנייה. אני שוב מדגיש, רבותיי, זאת משימה רצינית. אם אתם לא רוצים, אז תחליטו, אם אתם מתחלפים, זה לא בעיה. אופר, לך, לך כבר, לא? אומר שאתם חייבים. יוסי פודים ואני לא למטה, הגב שלך, הגב, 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 הגב. הלאה, הלאה, עדלאי, עדלאי. עדלאי. טוב, טובים אתם, טובים אתם. קח אותו לאי וזה. לא, למה אתם לא באים? כי מחכים לאחרונה. יאללה. תשמע, תחזיק אותו פה. יאללה, לך. לא, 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 לא. למה עשו לך? לא על אחד, לא על אחד, תבואו לשתיים. יאללה, תבואו. זה עכשיו ביום מילואים? מה, משהו? לא יודע בכוח. גדול, גדול. בואנה, אבל הם יודעים בגלגול צנחנים שם, כן? מכה אליו. לא כולם, לא כולם. יאללה, אתה שרואה אפשר לשחרר, ששחררו, שעברו לפה. רגע, אבל יעקב צריך לעלות. בוקסי, רגל קדימה. בואנה, עזרו לך. רגע, החבר'ה שם איפה הם? ציון. יש, גילי לרוץ, יאללה. אה, קדימה. גדול, הוא לא השתנה, הוא לא השתנה, הוא סתם שם זקן וכיפה. עכשיו אותו דבר, ילד. לאן צריכים להגיע? עד לאי! איזה אי! לא, קדימה! מה תלכו קדימה? אתם שירים, תלכו קדימה, לא, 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 יעקב, תעלה לו על הכתפיים, אם כבר, אתה רוצה להיות בטוח. יחיה, אפשר לפתור את זה עם פוטושופ? אבישי, מה תספר לנכדים? אני לא יודע מה אני אספר. הנה, יש לך. מי לא מרגיש שפגעת? הוא כמו כל הילדים, הוא עושה לי שפגעת, אתה חושב שאני איפול, אני לא אפל. רק שהוא נשען עליך. עוד מקלות, עוד מקלות. עוד מקלות קדימה! יאללה, כבר! רגע, עכשיו יעקב עולה. יפה! הופה! פוצץ! יאללה, קדימה! נגמר, תעבור למשחק אחר עכשיו. יאללה, לצאת, לצאת מהנער! קדימה, כולם, כולם, כולם! יום, אז לוקחים את שוקי, 80 קילו. יום, הלוואי 80. הייתי קונה עכשיו. יאללה, מקום חשוב. איפה אופה? בוא נהיה אחי הזה. אני שם לו את זה. זה מה חוצה לך. אני אתחיל איתך כאן, אני אשב בצוות שלך. עושה לא זיהוי, כי בטוח יש קשור לזה את כולם. דרומי, דרומי. חברה, הוא היה יותר קטן. קיבוץ ארץ, כן. אמנון. גילי. אמנון. אמנון זר כאן, קיבוץ ארץ. גילי, עשינו סבב של היכרות ראשונית ככה, של דברים שמחברים קצת. מהעבר הרחוק, מה קרה לנו מיד אחרי השחרור? הדבר המשמעותי הקצר... הייתי עם קאלי. הוא אמר את זה, אבל זה לא בטוח, אנחנו צריכים לבדוק ולהרד. גילי, מאיפה אתה בא היום? מה המקום שאתה בא אליו היום? שתי מילים, שלוחה ממשיכה לה. שיתחבר. אחרי השחרור הלכתי עם טלי. אתה יודע שאני הייתי בסיירת. הייתי בטוח, מרוב שהיינו...
חמישה עירונים ומחזור של קיבוצניקים פחות או יותר, הייתי בטוח שאחרי הצבא אני הולך לגור בקיבוץ. התנועה הייתה הפוכה, אבל אני הייתי בטוח שאני הולך לגור בקיבוץ, לגור בקיבוץ. השחרור החלטנו לעשות סטייל והלכנו לגבעת יואב, עבדנו בחריש. ואספנו חבילות קש.